שמי טל וקנין, הנושא של השאלה שלי זה ייחודיות של הטלה, וזו השאלה של 8.1. אם קבוצה C שמוכלת ב-RN היא סגורה, לא ריקה, כמורה, והנורמה היא כמורה לחלוטין, אזי לכל X0 ישנו בדיוק X1, X0 השייך ל-C, אשר קרוב ביותר ל-X0. או במילים אחרות, ההטלה של X0 על C היא יחידה. זה מה שאני צריך להוכיח פה. נעבור לפתרון. לפני כן, קצת מושגים. דיסטנס של X0 מ-C זה בעצם האינפימום של הנורמה של X0 מינוס X לכל X אשר קיים, אשר שייך ל-C. פרוג'קשן זה בעצם הטלה. זה כל נקודה Z השייכת ל-C אשר מקיימת נורמה של Z מינוס X0 שווה לדיסט של X0C. כלומר, הנקודה היא הטלה של X0 על C. לפעמים תכנו כמה נקודות אשר מקיימות את המשוואה הזו. כאן אנחנו בעצם מתבקשים להוכיח את הדבר על נורמה שהיא כמורה לחלוטין. צריך לא להתבלבל, כי המושג כמור וכאור הוא מאוד מבלבל, אבל כשאומרים כמור, הכוונה היא מבחינה מתמטית, הבדיקה של הגרף, של העקום בעצם, היא בדיקה מלמטה. אז אם אנחנו בודקים פונקציה כמורה, אז אנחנו נסתכל עליה על קערה, אבל נסתכל עליה מלמטה, ולכן קיימת רק נקודה אחת, מבחינה אינטואיטיבית, קיימת רק נקודה אחת, שהיא קרובה ביותר לפונקציה הכמורה. אם נסתכל על זה מלמעלה, אז קיימות כמה נקודות. לכן חשוב לשים לב להבדלים האלה. לגבי הפתרון, קודם כל ידוע שיש לפחות הטלה אחת, דבר נכון לכל נורמה, ולכן ההטלה, את ההטלה נמצא על ידי צמצום הפונקציה הרציפה, נורמה של x מינוס x0, מעל קבוצה חסומה וסגורה, זה בעצם C, חיתוך עם כל ה-x'ים שמקיימים, הנורמה של x מינוס x0 קטן שווה מהנורמה של x כובע מינוס x0, כך שהמינימום הושג בעצם. כדי להראות שהיא יחידה, אם הנורמה היא כמורה לחלוטין, אז נניח ש-u ו-v שייכים ל-c, כאשר u שונה מ-v, ועכשיו נגדיר בעצם נורמה של u מינוס x0 שווה לנורמה של v מינוס x0 שווה ל-d, ואם זה מתקיים אז גם חצי של u פלוס v גם כן שייך ל-c. כאן מה שמתקיים זה נורמה של חצי u פלוס v מינוס x0 שווה גם לנורמה של חצי u מינוס x0 ועוד חצי של v מינוס x0, אבל זה קטן מחצי של נורמה של u מינוס x0 ועוד חצי של הנורמה של v מינוס x0, וזה שווה ל-d. ולכן בעצם קיבלנו ש-u ו-v הם לא ההטלה של x0 על c, ולכן ההטלה של x0 על c היא יחידה. זהו, עד כאן, מקווה שהבנתם הכל. תודה.